אסדה של מסתורים, בתוך ים של מסתורים, סדרה שלא ברורה, מי פה נגד מי. הערב בפרק נוסף של האסדה. עוד 5 קילומטר אנחנו ניכנס לאזור הסגור. תוציאו את הדרכונים החדשים. אנחנו מתקרבים למחסום, תתנהגו טבעי. זה קל בשבילך להגיד. אתה לבוש במדי הצבא האיראני. אני בתוך בגדים של אישה. די, תכינו תעודות. אם שואלים אתכם משהו בפרסית, פשוט תתחילו להשתעל, אני אקח את זה משם. פיסת עוגה. תמל זאת. כך אני עושה את ההצגה. רקט, תנו לי לטפל בזה. גילה בושבודי! גילה שיקה קרדה, מושים מסמכים! בבקשה מרקשין! לאן נוסעים הר... אדון רסר, מה קוראים אותו שמש? נוסעים לטיול מרקשין! לא מתקרבים אפילו מתקרב לאסדה הסודית, מה קוראים אותה? האסדה יגאל! אני מבין! ומי בחורה יפה זה? עזוב! זאת אחיינית אותי, מה קוראים אותה מכתזית זרנוקיון! מכתזית זרנוקיון! שלום! הכל בסדר מכתזית זרנוקיון? בסדר! מה? את עשית עכשיו סימן מעליב עם היד? אתה מוכן לעזור לי? הוא כועס עליי כאילו נתתי לו את האצבע. מה? עשית לו עם האגודל? מה? בטהרן זה נחשב אצבע משולשת. לא הרמתי אגודל, נשבע. אז יעזור לי אלוהים, עשיתי לו נמסטה. נמסטה? אוי לא. דומה מכונה! פאק. מה הולך כאן? אתה הזמנת אותו להציע לך נישואין. מג'וזי חתוניון! שבו בשקט, אני אצא לדבר איתו. סליחה ממך, קוסין מאגב! אפשר להחליף איתך מילה? אבל קסור ולעניין! לא רוצה, תעשה אותי בראש חפירה! אני עוד צריך מוציא היום טבעת אירוסיאן! אז זהו, אדון קסין! חייב מבין! לא כדאי מתחתן אחותי! מחשיפו אוכזורי עשתה בקילה לא! בעל ראשונה אותה, מת שעו אחרי חופו. חרם! בעל שני אותה, אחרי שנה חטף כף כף הלב, הלוך שוחמות. מזל נחס, אבל ככה זה מסורת. אני חייב מתחתן איתה. נכון מכתזית? מה קרה משתי חזק מכתזית שלי? אולי נכנס לה בפה ברחוש? מה פתאום ברחוש? היא בסך הכל מתרגש מחתונה. תן לי איתה שנייה לבד. כנראה שנצטרך לשחד אותו. יש עליך כסף מזומן? לא, הוצאתי הכל על סבונים טובים ושרי קל. אפשר להעביר את השוחד בביט? איפה נפלנו? מה זה? נעלת מישהו בתא המטען? לא, אתה? מספיק סיפורים! ניפחת לי החש וראש! מה זה דפיקות? פותח תא מטען! אוי, לא... מה הולך כאן? אסדה של מסתורים, בתוך ים של מסתורים, סדרה שלא ברור.